בא לי שנבין שאפשר לחיות יחד. שנבין שאנחנו כולנו רקמה אחת. נגיד, הרקמה הזאת. די לחשוב שיש כאן צד אחד שהוא חשוך, וצד שני שהוא מנורת כלי הרטרו המגיעה במגוון צבעים. יא, אביב, אני ילדת אור ירח. תתבגרי, יש לד. פיס. תשלומן. כי במציאות שלנו, הדברים מורכבים, ואם לא, אפשר לשים מרכיב. אז בואו נוריד את המחיצות בינינו. נריב פחות על שטחים, ויותר על שטיחים. תעשה לקוויץ'. יש לנו בית אחד, אז בואו נדאג לו. זה פותח, זה מחבר. זה מביא קמפיינים. דן דיזיין סנטר, מרכז העיצוב של ישראל. לכי 2, בני ברק. כן, בני ברק, מה קרה?